באמצעות רשות ניקוז הקישון פרסמו את המכרז לשלב הראשון בעבודות לטיהור קרקעית נחל הקישון ולשיקומו. המכרז מתייחס ליצירת ערוץ הנחל העתידי והנקי של הקישון, שיהווה את הבסיס לפארק המטרופוליני שיוקם במקום. זאת במקום התוואי הנוכחי של הנחל המזוהם, שנמצא בצמוד למפעלים במפרץ חיפה. עלות הפרויקט צפויה להגיע ל-220 מיליון שקלים. שיקום נחל הקישון מתרחש בשנים האחרונות בכלל, ולראיה באמת חזרו בעלי חיים אל הקישון ואיכות המים השתפרה. כחלק מתהליך שיקום הנחל צריך לטפל גם בקרקעית הנחל, גם לצורך מניעת נזקי שיטפונות והצפות, וגם כדי להוציא את הקרקעית המזוהמת לטובת צרכים ביולוגיים סביבתיים, וגם שהציבור ייהנה משייט ודייג במי הנחל. לפני כשבוע פורסם המכרז הראשון של טיפול בקרקעית הנחל על ידי רשות לניקוז קישון, והמטרה שלו בעצם זה, קודם כל זה מכרז של עבודות עפר, יצירה של תוואי נחל נוסף אל מול בתי הזיקוק ויצירת התשתית לטובת האזור של טיפול בקרקעית הנחל.